נכון שהמורה לצילום הראה לנו את מה שעשינו לפני שבוע. אז היה קטע כזה שאני אומרת, היי חיים, אז פתאום רבקה וחיים עוברים, אז יש צוק אחד המצחיקים, שמעים. אז בקיצור, אז הם דיברו, הם עשו כזה, קטע עם משהו רפא, פשוט עושה רפא, הוא יבוא, הביאו כיף, והיא נתנה את השחוק אחד המצחיקים, ואתה יודע, נקרא? כן, זה היה אחד המצחיקים. נכון? יש צוק אחד המצחיקים שמיים. אז בקיצור, הם דיברו, הם עשו כזה, קטע עם משהו רפא, פשוט עושה רפא, הוא יבוא, הביאו כיף, והיא נתנה... אני ושרה דומות? כן. ממש לא. טוב, ביי. אני ושרה בכלל לא דומות. בקטע של הקארטינג הייתי מקום שלישי בהתחלה, שישי. וואי, איך בא לי לבאון, גם לך? אני יכולה למשחק הזה. איפה הטלפון שלי? לא יודעת. יש בטוח שם? טוב, ביי, אני חייבת לזוז. טוב, נדבר כבר, תתקשרי אליי, טוב? ביי. מיצי, את לא מבינה. מיצי, נאבד לי הטלפון. מה רציני? כן. שמתי אותו, נכון שהיינו איפה שישבנו, שגם ירוס הייתה? לא. שמתי את זה בצד והוא נעלם. אתה יודע, מי לקח לי אותו? נראה לי שראיתי את זה אצל ירוס. את בטוחה שראיתי את זה בסוף אצל ירוס? כן, ראיתי את המשחק בטלפון. לפני כמה... לפני שבאתי. ירוס. תודה. טוב, ביי. ירוס. אני לא רוצה את הפלאפון שלך. אבל מה נדבר איתך אחרי זה? אני לא יודעת איך להגיע לדעתי. כן, בטח. לא האמנתי. בואי נלך. בואי.